עכשיו אנחנו עם הפאנל כאן באולפן שישי, ועם האורח שלנו חבר הכנסת ג'מאל זחאלקה, יושב ראש בל"ד שאחראי על הסערה הזו שמתפתחת בסוף השבוע, אחרי שאתה וחבריך בבל"ד נפגשים עם משפחות מחבלים. תגיד, מה חשבתם לעצמכם? לא חשבתם שזה יעורר סערה כזאת? אתם עומדים שם דקה דומייה, מכנים אותם שהידים, מתארים את הפגישה הזו חמה, פרודקטיבית, עם משפחות של אנשים שרצחו 3 יהודים. קודם כל בוא נעשה קצת סדר. האמת היא שלא הייתה לנו שום כוונה לפרסם. רצינו לפתור בעיה שישנה. משפחות שרוצות את הגופות של הילדים שלהם. זה דבר אנושי, זה דבר לפי דת האסלאם, ליהדות. אפשר לעשות את זה גם בלי להיפגש. רגע. תן לי שנייה רק להסביר. הבעיה, המשפחות רצו להעביר לנו מה הם מסכימים ולא מסכימים בבקשות המשטרה, מה הם יכולים או לא יכולים. חכה שנייה. לא, אני רוצה... כדי שנוכל להעביר את זה. תן לי רק להסביר את העובדות, אחר כך... בסדר, אני רק רוצה לומר משהו אחד. אני לא רוצה לנהל אותך את הוויכוח, אם צריך להחזיר את הגופות או לא, כי זה לא העניין. לא בדיוק. אתה רוצה להחזיר את הגופות, בסדר, על זה אני לא מתווכח איתך. אני שואל על איך זה נראה, על מה המסר שאתם מבקשים להעביר. תן לי רק להסביר, כי היה ניפוח של העניין, ונתניהו דיבר, הוא לא דיבר אמת פשוט. הוא פשוט עשה לנו דמגוגיה למתחילים. אמר דבר מעוות ותלה עליו טילים של מילים. עמדתם דקה דומייה שם? אנחנו הלכנו. ישבנו עם המשפחות כדי לשמוע מהן, כי הבנים שלהם 4 חודשים לא מוסרים אותם. כאשר בכל הגדה המערבית מוסרים את הגופות. יעלון מוסר, ארדן לא מוסר. אז אנחנו רצינו להעביר מה הם מסכימים. למשטרה יש תנאים. לא שהמשטרה אומרת לא רוצים להחזיר. בסדר. רוצים להחזיר. מה הם מסכימים? העברנו את האינפורמציה. אבל על זה אני רוצה לבקר איתך. העברתם את האינפורמציה. לשר ארדן. לגבי העובדות האחרות. והוא מה שעושה בטיפול. בסדר. גם חלק מהגופות הרי מוחזרות. דיווחנו על כך שחלק מהגופות מוחזרות, חלק לא, אבל עמדתם דקה דומייה? תראה. כיניתם אותם שהידים? לא, אנחנו לא דיברנו בכלל, בוא נגיד לך. וההודעה שלכם הרשמית של בל"ד אומרת, הפשע האמיתי הוא החזקת הגופות, ואני חשבתי שהפשע האמיתי הוא שרצחו 3 אנשים שנסעו באוטובוס. לא יצא פה בהודעה כזאת משמנו, אבל אנחנו חושבים שאסור להחזיק את הגופות וצריך להחזיר אותן. אנחנו עמדנו דקת דומייה, כמנהגם של הפלסטינים, ואני קורא לך לשאול, מי שאתה מכיר מהגדה המערבית, איך מתחילה כל ישיבה של פלסטינים, עומדים דקת דומייה לזכרם של כלל חללי העם הפלסטיני באשר הם. ואסור אפילו לעמוד לזכרם של אנשים ספציפיים בעניין הזה. זה מנהג. אנחנו לא יותר... אז אתה אומר שזה קורה כל פעם. כי אנחנו יושבים משפחות. אבל אתה יודע בוא להסביר לך, תן לי רק להסביר. אתה יושב במשפחות שרוצות את הגופות של הבנים שלהם. אי אפשר לדבר איתם על שום נושא אחר. הם אמרו לנו חלקם שאנחנו מסכימים לתנאי המשטרה. אבל כשאתה עומד דקת דומייה וקורא להם שהידים, אתה מביע אמפתיה לאנשים. אני רוצה להראות לך את 3 האנשים שנרצחו, זה היה באוקטובר. 3 האנשים של הגיבורים הגדולים האלו שרצחו את ריצ'רד לייקין בן 76, שירו לו בראש ודקרו אותו בחזה, וחביב חיים בן 73. אתה לא יכול לערבב עובדות בפרשנות. איזה פרשנות? לא, אתה נותן פרשנות של דברים. אלו 3 האנשים שנסעו באוטובוס, והשהידים האלו רצחו אותם. אנחנו מתנגדים לפגיעה בחפים מפשע. אנחנו עשרות פעמים הרשימה המשותפת הוציאה הודעות כאלה. אז הייתה לך איזה מילת ביקורת שם על מה שהם עשו, הבנים של המשפחות השכולות, כמו שמכנה אותם רפס? המשפחות בעצמן אמרו, אתה יודע, אתה יכול לתאר לעצמך שהם לא רצו שהילדים שלהם יעשו את הדבר הזה, הם לא ידעו, המשפחות לא תומכות, אם היו ידעות, היו מונעות מהילדים שלהם לעשות את הדבר הזה. אנחנו רצינו לטפל בנושא אחד ויחיד. של החזרת הגופות. מה זה האנשים האלו? כל דבר אחר זה דיבורים. מבחינתנו הם רוצחים, מחבלים מתועבים. מה זה האנשים האלו מבחינתך? אני שואל אותך. אני חושב שהם קורבנות הכיבוש. זה מבחינתי כזאת. אני חושב שצריך להגיע להסדר כדי למנוע שפיכות דמים. אני לא רוצה לדבר על גופות, אני רוצה לדבר על חיים. תן לנו לדבר על חיים. אני לא רוצה לדבר על החלפת גופות, בוא נדבר על לימודים, על שלום, על שוויון, על דברים כאלה. זה כואב, זה קורע הלב של כל ילד וכל אדם שמת. אתה מבין שכל מי שמקבל את דו-קיום יהודים ערבים, גם בשמאל מגנים את הפגישה הזאת שלכם. כי הם לא הבינו את העניין, כי הם שמעו את ההסתה של נתניהו. נתניהו נותן את הטון בתקשורת ובשיח הפוליטי בישראל. צר לי שהשמאל נגרר אחרי נתניהו. אמנון אברמוביץ'. אנחנו עכשיו יכולים לשאול משהו? לא, רגע, אמנון אברמוביץ', זה הסדר שלנו. תראה, בוא אני אומר לך, אנחנו פה מדברים על 2 סוגיות שונות. קודם כל לגבי סוגיית הגופות.
יש כאן מחלוקת בין המשטרה לבין הצבא, אם תרצה לבין משרד הביטחון, אם תרצה באופן פרסונלי לעשות את זה בין גלעד ארדן לבין בוגי יעלון. המשטרה מוכנה להחזיר גופות בשלושה תנאים. תנאי אחד, שהקבורה תהיה אחרי 1 בלילה, תנאי שני, לא יותר מ30 משתתפים, ותנאי שלישי, ערבות כספית שתבטיח את שני התנאים. הצבא ומערכת הביטחון כולה חושבים צריך להחזיר את הגופות ללא תנאים. זו המסקנה המקצועית של כל מערכת הביטחון. סוגיה שנייה זה סוגיית הייצוג של ערביי מזרח ירושלים. 310,000 אזרחי ישראל כאילו, ירושלים מאוחדת כאילו. אין להם ייצוג, אין להם ראש עיר, כי ראש העיר הוא ראש העיר של ירושלים, פניו בכלל למרכז הליכוד. אין מי שייצג אותם. לאבו מאזן אנחנו לא מוכנים, כי הם ערבים ישראלים כאילו. חברי כנסת ערבים ישראלים אנחנו לא מוכנים, כי הם מזרח ירושלים כאילו. לכן אנחנו נכנסים כאן למצב שאנחנו מחזיקים אותם באמצעות הביטוח הלאומי. זה לא עובד על הדור הצעיר לצערנו, הדור הצעיר מתמרד, ואין מישהו שיהיה איש קשר. אתה יודע, פעם היה עושה את זה בדיסקרטיות, מי שהיה סגן ראש השב"כ וחבר כנסת לשעבר ישראל חסון. היום אין אפילו מי שיהיה איש קשר בין 310,000 כאילו אזרחים לבין המדינה. אני לא כך הבנתי את הטיעון הזה שלך בהקשר אני לא מדבר. אני אבל רוצה להגיד לך, תסלח לי חבר הכנסת זחאלקה, אני לא קונה את ההסבר שלך לפגישה הזאת. אם רצית רק לברר איתם מה הם רוצים, שיחת טלפון קצרה הייתה מסדרת את זה. יש לי הרגשה שחלק מהפעולות שלכם הם לא בשביל לייצר איזשהו פתרון לעניין, אלא כדי לצבור קולות ברחוב של אזרחי ישראל הערבים, להראות את הפעלתנות שלכם. אגב, אני כשלעצמי חושב שצריך להחזיר את הגופות ולא ראוי להחזיק אותם. אז בסדר גמור, אז בסדר. לא, זה לא לגמרי בסדר. אם התכלית היא לברר עם המשפחות מה הם בדיוק רוצים, כאילו אתם מטפלים בסדרי הלוויה, אפשר היה לעשות את זה, אני יודע. הם רצו שנעביר את המסר, מה שניסה להגיד לך, אין מי שיעביר מסר לממשלת ישראל. רצו שאנחנו נשמע מהם ונעביר את זה לממשלה. זה כל העניין, ואת זה עשינו. אני אגלה לך בסוד. מדי יום עוברים עשרות מסרים מהם לממשלת ישראל. מאיפה? בירושלים המזרחית לא. סליחה, יש את תאום הפעולות בשטחים, עוברים הרבה... אדוני, ישראל לא מוכנה לדבר עם אבו מאזן על... לכם חשובה הייתה הפגישה הזאת והצילום, וכן, לעטוף את זה בלא התכוונו. אני הלוואי שלא היה מתפרסם העניין הזה. זה פשוט דלף ללא ידעתי בעניין הזה, מישהו הדליף את זה. אנחנו רצינו לסיים את העניין הזה ולפתור בלי שום תקשורת. אני מעדיף לוותר על התקשורת שקיבלתי בימים אחרים. לתווך גם בין החמאס לבין ישראל בהחזרת חלקי הגופות של חיילי צה"ל אורון שאול והדר גולדין? מי אני אדבר? עם החמאס? אני מדבר, אני חבר כנסת, אני פונה לממשלה. אתה יודע. יש להם, לא חסר להם ערוצי הדברות בין ישראל לבין החמאס. יש עשרות ערוצי הדברות. אני חודשיים דיברו איתי. ולמשפחות האלה לא היו ערוצי הידברות עם הממשלה? לא, הממשלה לא רצתה לדבר עם אבו מאזן על העניין הזה. אני חודשיים ביקשו ממני וחשבתי שהעניין ייפטר. לא נפטר, אז הלכתי לשם. כל העניין הזה, 4 חודשים אי אפשר להחזיר גופות. תראה, ביהדות כתוב, לא תלין אותו על העץ. לא תלין נבלתו על העץ, כי תקבור אותו עוד היום. חבר הכנסת זחאלקה, תודה רבה לך. ככה כתוב, זה המצווה, הקבורה המהירה היא מצווה. זה גם החלטת בג"ץ דרך אגב. גם באסלאם. גם באסלאם. דפנה, בבקשה, על הפעולה הזאת של חבר הכנסת, הסערה הפוליטית שקמה בעקבות העניין הזה. כן, אני חושבת שצריך לשים לב גם לניואנסים ולקו ההגנה במרכאות של ג'מאל זחאלקה, הנושא הזה שהם לא רצו שהפגישה הזאת תתפרסם, שהם לא רצו שהדבר הזה יהיה נראות, כי זה באמת הקרב הבא. אם הדבר הזה באמת יובא לפתחו של היועץ המשפטי לממשלה והוא יבדוק חשד להסתה לטרור או דברים מהסוג הזה, יצטרכו להוכיח שאותה פעולה גרמה למישהו לבוא ולעשות אחר כך איזושהי פעולת טרור. זה כמובן שטח אפור גדול מאוד, קשה לומר לאן ילך הכיוון הזה, אבל כשהם באים ואומרים, אנחנו עשינו את זה בצורה חשאית, לא רצינו שזה יצא החוצה, אז מן הסתם הסאבטקסט הוא גם לא רצינו שאף אחד ילך בעקבות זה ויבין שאנחנו מעודדים טרור. יש רק נקודת חולשה אחת בעניין הזה, שהדבר הזה יתפרסם בפייסבוק של בל"ד, היה פוסט שם עם סרטון הפגישה, ולכן אם היה פה
פה רצון שזה יהיה אז כל דיסקרטי, אז הדיבורים בסוף הגול העצמי יגיע מאיזשהו מישהו שלא השקיע מחשבה עד הסוף במפלגה. דלף או לא? מספיק עם הדלף הזה. אין מבחינתך שהידים המחבלים האלו? מה שאני אומר, אתה צריך לכבד מה שאני אומר. אם אני אומר לך דלף, אתה צריך לכבד. זמננו תם, חבר הכנסת זחאלקה. אתה יכול להגיד... תענה לי רק, אין מבחינתך... לא היו שם עיתונאים, זה נכון. מה שאני אומר... עזוב את רוני רגע, אני שואל אותך שאלה. למה לעזוב את רוני? אתם יכולים להמשיך פה עד מחר. אין מבחינתך שהידים המחבלים האלו? כן או לא? אני אומר שכל מי שנהרג, יהודי או ערבי, הם קורבנות הכיבוש. צריך להפסיק את המוות. תודה רבה לך, חבר הכנסת זחאלקה. המשך יבוא בשבוע הבא מן הסתם. עכשיו...